בסרט הבא דף ס"א, לעילוי נשמת הרב דוד מרדכי בן הרב נפתלי ישראל ז"ל. פרק רביעי, המוכר את הבית. אם מכר בית סתם, לא מכר את היציע שאינו בכלל בית, אפילו שהיציע פתוח לתוך הבית ותשמישו לבית, ולא את החדר שלפנים ממנו, הוא פתוח לתוכו ודריסתן לבית, כיוון שאין תשמישו כשל בית, שאינו עשוי אלא להצניח חפציו ואינו בכלל בית, ולא את הגג, בזמן שיש לו מעקה גבוה 10 טפחים, מפני שהוא חשוב בפני עצמו ולא בטיל אגב הבית. רבי יהודה אומר, אם יש לו צורת פתח, אף על פי שאינו גבוה 10 טפחים, אינו מכור. גמרא. שואלת הגמרא, מהו יציע? כאן תרגמו שיציע הוא אפתא בניין נמוך מצידו או מאחוריו של הבית. רבי יוסף אמר, בד כחלילה, כמין אפתא סמוך לבית שעשוי חלונות לנוי. למי שאמר שהאפתא לא נמכר בכלל הבית, כל שכן שבד כחלילה לא נמכר, מפני שתשמישו אינו דומה כלל לתשמישו של הבית, שהרי הוא עשוי לנוי לעקר. למי שאמר שבד כחלילה לא נמכר, אבל אפתא שהוא סתום כבית ותשמישו דומה יותר לתשמיש של בית, נמכר בכלל הבית. רבי יוסף שנה שיש לו 3 שמות, יציע, צלע ותא. נקרא יציע כמו שכתוב בספר מלכים לגבי בניין כותלי בית המקדש, והתאים שבתוכו שהיו 3 זו על גב זו, וכל אחת ואחת הייתה רחבה באמה יותר מחברתה, בשביל החומה שנכנסה אמה להניח את ראשי הקורות של התקרה שבין יציע ליציע. נקרא צלע כמו שכתוב ביחזקאל, והצלעות צלע אל צלע וכולי לא יהיו אחוזים בקירות הבית. והיציע נקרא תא כמו שכתוב ביחזקאל, והתא קנה 1 אורך וקנה 1 רוחב וכולי. או שנאמר שלומדים שתא הוא בניין שאחורי בית, יציע, ממה ששנינו במשנה, במסכת מידות, שמחשבת שאורך ההיכל ממזרח למערב הוא 100 אמה, כותל ההיכל 6, עובי הכותל אחורי בית קודש הקודשים הוא 6 אמות, והתא 6, חלל התא ממזרח למערב הוא 5 אמות, כותל התא 5, ועובי הכותל המערבי של התא הוא 1 אחת, וממה שנתן למנה את מידת התא בסוף, ראיה שהתא הוא היציע. ואמר מר זוטרא, מה ששנינו שהמוכר את הבית לא מכר את היציע, וכשיש בו 4 על 4 אמות והוא חשוב בפני עצמו, אבל אם אין לו 4 על 4, הוא בכלל הבית. כשאל לו רבינה, ממה ששנינו במשנה לקמן ובור, לא מכר את הבור ולא את הדות, אף על פי שכתב לו, בית זה אני מוכר לך, ועומקה ורומה, בכל זאת אינם מכורים רק אם הם 4 אמות, ואם הם לא, אינם מכורים שאינם חשובים ונמכרים עם הבית. הרי סתם בור אינו רחב 4 אמות, שהרי בור הוא חפירה צרה. עונה הגמרא שתשמישו של בור ודות לחוד ושל בית לחוד, מפני שהם עמוקים ותשמישם למים. אבל כאן לבית וליציע יש תשמיש אחד, ששניהם ממקום דירה, ואם יש בו דד אמות הוא חשוב בפני עצמו, ואינו בכלל בית, ואם לא, הוא בטל לגבי הבית. הגמרא שואלת על מה ששנינו שהמוכר את הבית לא מכר את החדר שלפנים ממנו, אם המוכר את הבית לא מכר עמו את היציע שתשמישו שווה לגמרי לתשמיש של בית, כל שכן שלא מכר את החדר העשוי לשמירת ממונו, והתשמיש של החדר אינו דומה לתשמיש של בית. אומרת הגמרא שהמשנה אומרת שאפילו שהמוכר לא מכר את החדר, אפילו שהמוכר כתב לו בשטר המכירה את המיצרים החיצוניים שמחוץ לחדר, ביתו של פלוני מן המערב, ואין ראיה ממה שציין את המיצרים שמחוץ לחדר, שמכר גם את החדר. אלא מיצרים הרחיב לו, שלא כתב חדר שלי, וממערבו של בית, שאין זה מיצר הניכר לאנשי העיר, ולכן כתב מיצרים הניכרים, ביתו של פלוני שמבחוץ לחדר. כמו שאמר רב נחמן בשם רבא ברבוע, המוכר בית לחברו בבירה גדולה, היה עומד באחד מבתי הבירה, ואמר לו, בית זה אני מוכר לך, אף על פי שמיצר לו מיצרים החיצוניים, מיצרים הרחיב לו. שואלת הגמרא, הרי אם קוראים לבית בית ולבירה קוראים בירה, הדבר פשוט שמכר לו בית ולא מכר לו בירה, ואם גם לבירה קוראים בית, הרי מכר לו את הבית כולו. עונה הגמרא שרוב האנשים קוראים לבית שבבירה בית, ולבירה עצמה בירה, ויש אנשים שקוראים גם לבירה עצמה בית, והיינו אומרים שכיוון שציינו את המיצרים החיצוניים, והבירה כולה נקראת בית, מכר לו את כולה. ורב נחמן אמר, אף על פי שמיצר לו מיצרים החיצוניים, מיצרים הרחיב לו. לא אומרים שמכר לו את כולה משום שהמוכר היה צריך לכתוב לו, ולא שיירתי לעצמי במחירה כל דבר שבתוך 4 המיצרים, ומכאן שהוא השאיר לו את הבירה לעצמו. אמר רב נחמן בשם רבא ברבוע, המוכר שדה לחברו בבקעה גדולה, שיש בה הרבה שדות שלו, ועמד באחת השדות ואמר לו, שדי זו אני מוכר לך, אף על פי שמיצר לו מיצרים החיצוניים, מיצרים הרחיב לו.
שואלת הגמרא, אם קוראים לשדה שדה ולבקעה בקעה, הדבר פשוט שמכר לו שדה ולא בקעה. ואם קוראים גם לבקעה שדה, הרי מכר לו את כל הבקעה. עונה הגמרא שיש שקוראים לשדה שדה ולבקעה בקעה, ויש שקוראים גם לבקעה שדה. ורב נחמן לא אמר שלא נאמר שכיוון שהמוכר ציין לו את המיצרים החיצוניים אחרת כולה, כיוון שהיה לו לכתוב, ולא שיערתי לעצמי במחירה דבר. ורב נחמן צריך להשמיע שמיצרים הרחיב לו גם במוכר בית של בירה גדולה וגם במוכר שדה בבקעה, שאם היה משמיע זאת לגבי בית, היינו אומרים שאין הבירה בכלל הבית, משום שתשמיש של בית לחוד ותשמיש של בירה לחוד, ומיצרים הרחיב לו. אבל בשדות שבבקעה שתשמישם אחד, שכל השדות שבבקעה עומדות לחרישה, נאמר שבקעה בכלל שדה ומכר את הבקעה כולה. ואם רב נחמן היה אומר שאומרים מיצרים הרחיבו בבקעה, ולא היה אומר זו זה בית, היינו אומרים שרק בבקעה אומרים שמיצרים הרחיב לו, מפני שהיה צריך להרחיב לו את המיצרים, משום שהמוכר לא ידע איך ימצר שדה אחת בתוך שאר השדות, ולכן היה צריך להרחיב מיצרים, ולכתוב שדה ראובן מן המזרח, ושדה שמעון מן המערב, וכן בארבעת הרוחות. אבל לבירה גדולה, שעשויה בתים שונים זה מזה, היה יכול למצר ולכתוב אותו בית שעשוי כן וכן ממזרח וכן בשאר הרוחות, וכיוון שלא עשה כן, היינו אומרים שמכר את הבירה כולה. אומרת הגמרא שמה שרב מרי בנה של בת שמואל אמר משמו של הבעלי, שמשמכר דבר לחברו צריך לכתוב לו, לא שיערתי במה שמכרתי לפני דבר, או כדברי רב נחמן שאמר בשם רבא בר אבוה, שאומרים מיצרים הרחיב לו, ולכן תקנו שהמוכר יכתוב לשון זו, כדי שלא יטען מיצרים הרחבתי, והלוקח יפסיד. הגמרא מביאה מעשה באדם שאמר לחברו, אני מוכר לך קרקע שקנה מרבי חייא בלשון יחיד, והיו לו שתי שדות שנקראות קרקע דבי רבי חייא. אמר רב אשי שהוא אמר לו אחת ולא אמר לו שתיים, והלוקח ייטול את הפחותה שבשתיהם. ואם אמר לחברו אני מוכר לך קרקעות בסתם, מיעוט קרקעות הוא 2. ואם אדם אמר לחברו אני מוכר לך כל קרקעות, מכר לו את כל הקרקעות שיש לו חוץ מן הבוסתנים והכרמים. ואם אמר לחברו אני מוכר לך זיירה, מכר לו אפילו את הבוסתנים והכרמים שלו, חוץ מהבתים והעבדים שלו. ואם אמר לו אני מוכר לך את נכסיי, מכר לו אפילו את הבתים והעבדים שלו, אבל לא את המטלטלין, עד שיאמר לו אני מוכר לך כל נכסיי. בסדר הבא תרדף סמך א'.